אתם יודעים, לפעמים אדם הולך לרב לקבל ברכה. עכשיו, לפעמים הרב שואל אותנו שאלות, ואנחנו לא יודעים מרוב בושה איך לענות לרב. הוא שואל אותך עכשיו שאלות כאלה שאתה ממש מתבייש, כאילו, איפה אני ואיפה היהדות שלי? אתם יודעים, היה פעם, יש מעשה יפה, היה פעם בן אדם אחד שהיה צריך להתגייס לצבא בזמן של השלטונות הרוסיים שם, כל הקומוניסטים שם, מה שהיה שם. והם ניסו כולם לגייס את כולם לצבא באותה תקופה, ולהשתחרר מהצבא זה יערג ובל יעבור. והיה פעם אחת איזה אחד שהגיע לרבי חיים עוזר, קודש קודשים, זכר צדיק וקדוש לברכה. הגיע אליו ואומר לו, הרב, אני מתחנן אליך, בבקשה תברך אותי שאני לא אצטרך להתגייס לצבא שם עם הקומוניסטים וכל מה שהולך שם עם הרוסים, השלטונות שם, איזה קשים הם. ובאתי לבקש ממך ברכה. הרב מסתכל עליו, אומר לו, איך קוראים לך? קוראים לי שמעון. אומר לו, ואתה במקרה מניח תפילין? אותו בן אדם הוריד את הראש, אמר לו, הרב, מכילה, אני לא מניח תפילין. אומר לו, מה עם ציצית? יש לך לפחות ציצית? יש לך ציצית עליך? ידוע דבר שאדם שלובש ציצית כל רגע ורגע מקיים מצוות עשה דאורייתא. הוריד את הראש עוד הפעם, אמר לו, מכילה, הרב, אני לא... אין לי ציצית עליי. אומר לו, מה עם שבת? אתה שומר שבת לפחות? אומר לו, הרב, מכילה, אני לא שומר שבת. אותו בן אדם הוריד למטה את הראש שלו, והרב אומר לו, תדע לך. ואותו בן אדם אמר, וואי, וואי, אתה חשב, הרב הולך עכשיו להגיד לי דברים קשים ולצאת עליי ולהגיד לי דברים לא טובים. אמר לו רבי חיים עוזר, תדע לך, אני לא הולך לנזוף בך, אני לא כועס עליך, אבל אני אברך אותך. אותו בן אדם אמר, וואי, איזה ברכה. אמר, תדע לך, אני מברך אותך שהשלטונות הרוסים יהיו מאוכזבים ממך כמו שאני מאוכזב ממך. כמו שאני מאוכזב ממך שאתה לא מניח תפילין ולא שומר שבת ולא שם ציצית, אני מאוכזב ממך. אותו דבר ככה הרוסים, השלטונות האלה, הם יעשו לך ככה את אותו דבר, יהיו מאוכזבים ולא ייתנו לך שם להתגייס לצבא. שבועיים אחרי זה, חוזר אותו בן אדם, כולו מחוייך, מגיע לרבי חיים עוזר, אומר לו, הרב, רציתי לספר לך שהברכה שלך עזרה לי כל כך ושוחררתי מהצבא. ולא רק זה, יש לי דבר אחד להגיד לך. בזכות זה שלא כעסת עליי ולא צעקת עליי, נתת לי חיוך ואמרת לי מילה טובה, אני רוצה להגיד לך שאני כבר שבועיים, כל יום מניח תפילין, יש עליי ציצית, ואני כבר שומר שתי שבתות. תראו מה זה, מורה ורבותיי, כמה חשוב לחייך לבן אדם. אפילו שבן אדם נפל למטה, אפילו שהאישה עדיין לא הולכת בצניעות 100%, אפילו שהגבר עדיין לא מניח תפילין כל יום, תבוא, תגיד מילה טובה, תחזק אותו. אם תבוא ותיפול עליו ותגיד לו, תשמע, אתה יורש גיהנום ותעשה ככה וככה, נכון. יש, כתוב, לכבוש את האויב יש כמה דרכים. יש דרך היבשה, דרך הים, דרך האוויר, ויש ברוך השם בעם ישראל רבנים כאלה קדושים, שאחד הולך יותר תקיף, אחד פחות, והבן אדם הזה יותר משתייך לזרם הזה ולזרם הזה. כולם קדושים, כולם טובים. כל אחד ברוך השם עשה לך רב והסתלק מן הספק. אבל כמה חשוב לדעת שבדור הזה, בזמן שלנו, זה לחבק כל יהודי ויהודי ולקרב אותו לעם ישראל. אני ראיתי בעיניים שלי מאות של אנשים שקרבנו אותם ברוך השם ושקרבו אותם בדרך השם באהבה. ותדעו לכם, כל מי שהולך בדרך אהבה ובדרך שלום, דבריו נשמעים. כמו שהגמרא אומרת, שכל שאדם שיש לו יראת שמיים, דבריו נשמעים. ברוך הבא לעולם, אמן ואמן.